הזמינו אותנו למסיבת חומש. בבית הספר. מסיבת קבלת תורה, זה נקרא. ובאנו, והבת שלי עמדה פסוקים, וככה הייתה בהתרגשות, ובאמת היה טקס מרגש, באמת היה מרגש. ואז הם עולים ומצטלמים עם חוברת כזאת, עטופה בזהב. אמרתי לעצמי, אוקיי, אולי זה חוברת עבודה או משהו, לא יודעת. ואז כשהיא סיימה ופתחתי את זה, זה היה ריק. לא, כאילו, לא היה כלום בפנים, זה היה דפים ריקים. הם לא קיבלו חומש? לא, דפים ריקים. את יודעת, כשאני הייתי קטנה, אני גם גדלתי בבית חילוני, הייתי בבית ספר חילוני בילדות, הייתה לנו מסיבת חומש, אני חושבת שקראו לזה מסיבת חומש או מסיבת התורה. כן. בכיתה א', וכן, קיבלנו חומש עטוף יפה. נכון. והיה מאוד מאוד מרגש ושמח. זאת אומרת שהיום כבר לא נותנים חומש. אז בחלק מהמקומות, אצלנו לא נתנו מחברת ריקה. כאילו לא היה בכלום. בחלק מהמקומות בכלל לא מקיימים מסיבה כזאת. בכלל אין את זה. מה זה עושה? לא לומדים אפילו תנ"ך היום בחלק מהמקומות. אז אני הזדעזעתי מזה, ועוד פעם, זה לא היה בשלב שאני... זה, אבל אני אומר, מה, את, לפחות אל תזלזלו באינטליגנציה של הילדים. כאילו, אתם עושים מסיבה כזאת ענקית, אתם רוצים כאילו שהם ילמדו, ואז אתם נותנים להם מחברת עטופה בזהב, ריקה, מה זה עגל הזהב? מה זה הדבר הזה? מה עשית עם זה? איך שהייתי אז ברשימה עם מי שהיום הוא ראש הממשלה, והוא היה שר חינוך לפני. אז התקשרתי אליו, אמרתי, יכול להיות שאתה אישרת את הדבר הזה? הוא אומר, מה פתאום? אז אמרתי, טוב, התקשרתי לרב רפי פרץ, שהיה שר חינוך. יכול להיות שאתה מאשר את הדבר הזה? מה פתאום? אוקיי, אז נא להביא את החומש לבית ספר. לא יכול להיות שקורה דבר כזה. ודיברתי, באמת הפכתי את משרד החינוך, דיברתי עם המפמרית ועם כל הגורמים. אז באמת, מאיפה זה בא שנתנו להם? אז מ-2014, כששר החינוך היה שי פירון, בעצם הוא העניק את האוטונומיה למנהלים להחליט מה קורה בתוך בית ספר. ואז המנהלים יכולים להחליט, האם לומדים תנ"ך ככה, לומדים אחרת, לומדים... עכשיו פה, בגלל שזה שכונה חילונית, אז הוא, והחבר'ה, סוכני השינוי למיניהם, נכנסו להנהגה, אז החליטו לא לומדים. לומדים באתר, 929, הורידו משם חומרים. למורות חילוניות שבעצמן אין להם יותר מדי בכלל הבנה. ידע. כן. אז אמרתי, לא יכול להיות שבמדינה יהודית ובית ספר ממלכתי לא לומדים תנ"ך. בלי ספר, כי זאת אומרת, ילדי עם הספר. מה הם הפכו להיות? ילדי מחברת מסע? מה זה שטויות האלה? אז ברוך השם, אבל הצלחתי להביא את החומש, גם לבית ספר הזה וגם לעוד שתי בתי ספר. איך קיבלו את זה ההורים? אחלה. כן, יפה. כן, הם היו מבסוטים. אף אחד לא מעלה בדעתו. זה אחד הדברים הכי משמעותיים של פורום ההורים שהקמנו, פורום הורים למען מסורת, שאפשר למצוא אותנו גם באינטרנט, באתר וגם בפייסבוק, שזה בעצם אנחנו רוצים לעורר הורים, להבין מה קורה היום בבית הספר, כי אנשים חושבים שזה כמו שהיה כשאנחנו היינו צעירים, כשאנחנו עשו לנו מסיבה וקיבלנו, אבל לא, זה ממש לא המצב. בשנת 2000 נכנס הפורום החילוני, המציא בעיה שנקראת הדתה, ופשוט הכל מושלח משם, וכדי לפתור את ההדתה, מוציאים את היהדות. ופשוט המציאו בעיה כדי לתת את ה... את קוראת לזה יפה, את אומרת, המציאו בעיה שקוראים להדתה. כן, זו המצאה מוחלטת. הרי את למדת, טוב, את בצפת, אבל אני למדתי בבית ספר חילוני, בעלי למד בבית ספר חילוני, הכל, אף אחד מאיתנו לא חזר בתשובה בעקבות הלימוד הקטן הזה של התנ"ך פעמיים בשבוע. כן. הכל בסדר. ופשוט המציאו פה בעיה שלא הייתה קיימת, שלא הייתה, וזה פשוט כדי להפחיד את ההורים. פשוט יצרו פחד, ושתפו להם את המוח בנושא הזה, ונתנו פתרון להוציא את לימודי הלימוד יהדות.